יבוא מלדף קופחוף ומודלת במשנה באמצע עמוד. אין מעידים אלא על פרצוף פנים עם החותם. כדי להכיר בן אדם, לא לפי הידיים, לא לפי הרגליים, חשבתי על זה לפני שבועיים, זה משהו פילי הבריא שאי אפשר לתאר. אתה מסתכל על הפנים של הבן אדם, אתה יודע אם הוא עבר שואה או לא עבר שואה, כמה צרות היו לו בחיים, האם הוא חכם, האם הוא טיפש, האם הוא עקשן, האם הכל יודעים היום לפי חוכמת הפרצוף. פעם כשהיו מחפשים עובד היו הולכים לגרפולוג, היום נגמר גרפולוג, יש תמונה של הבן אדם, יש אנשים שאומרים לך הוא נוכל, הוא חכם, הוא ישר, הוא הגון, הוא טיפש, הכל רואים לפי הפנים. כלומר בשבוך וברוב חכמיו את כל הטבע שבן אדם שם בשרירים של הפנים כדי לדעת מהו. אז כשאנחנו באים להעיד על אדם שמת, אלא על פרצוף פנים עם החותם, אף על פי שיש סימנים לגופו, אז אנחנו אומרים אולי למישהו אחר גם יש סימנים, ובקהיליו אין מעידים אלא, זה דין ראשון. אז סימנים לא מספיק, מתת התעודת זוהי זה לא סימן, אין מעידים אלא עד שתצא נפשו, צריך לראות שהנשמה יצאה, ובקהיליו אין מעידים אלא עד שתצא נפשו. אפילו ראו מגויד, אפילו אם ראו אותו מגויד, מגויד הכוונה לחמנה לצער, חתוק לחתיכות, זאת אומרת, דקרו אותו, או חטפו אותו בחרב, כן, מגויד, הוא מנותח, מלא חבורות, חמנה לצער, וצלוב, תלוי על הצליבה, וחיה אוכלת, והחיה אוכלת בו, אין, צלוב זה על ה... תלו אותו על הצליבה, כמו את אותו האיש. אין מעידים אלא עד שלושה ימים, אין מעידים, אם בן אדם רע מת, הוא אומר זה פלוני אלמוני, אם עברו שלושה ימים הוא כבר לא נאמן, למה? זה לא, יקשה לזהות את הבן אדם אחרי שלושה ימים. אבי יהודה בן בבא אומר, לא כל האדם ולא כל המקום ולא כל השעות שווים, זה תלוי, זה תלוי, לא תלוי של מקודם, אלא תלוי איזה בן אדם, איזה תנאים הוא היה, אולי הוא היה בתנאי קירור. אם הוא היה בשוויץ, בחורף, הוא יכול להחזיק גם חודשיים, לא יתוות לו הפנים. אם הוא היה במקפיא, גם הכל בסדר. ולכן הכל לפי העניין, אין שלושה ימים. אבל אנחנו רואים אותו מבפנים. מה, מה? הוא מתנפח כמו בלון. יש פה איש לך מקדישה, אתה לא תמציא לנו דברים. אתה לא תמציא לנו דברים. נכון, אני לא מבציא. תנו לו רבנה, תנו לו רבנה. הרב קורץ. הרב קורץ, אחרי כמה ימים אתה יכול לזהות בן אדם. לא, הרב קורץ, כאלה בן. לא הבנתי. אבל... אתם רואים אוכלים אותו מתנפח. תנו רבו, אל תפחיד אותה, אנחנו אנשים רגישים. תנו רבנה. אומרת כבר, תנו רבנה. תנו רבנה. תנו רבנה. בדחת, הכוונה היא המצח של המת, ולא פרצוף פנים. פרצוף פנים, ולא פדחת, אין מידים, שיהיו שניהם עם החויתם. צריך להיות גם את הפדחת, גם את המצח, וגם פדחת זה פה. ופנחת זה המצח, והתשושנים עד החותם, גם וגם. אומרת הגמרא אומרת, הייתי אומר כאן, מה הפסוק, מה יקרו, איפה רואים את זה בפסוק? הכרת פניהם עלתה בהם. זאת אומרת, כתוב בישעיה פסוק, הכרת פניהם, זאת אומרת, לא מעידים, לפי הפנים, מכירים את הבן אדם. כן. מה זה הכרת פניהם? הם היו רשעים בירושלים. תרם חורבן הבית, אז על הפנים שלהם שראו שהם רשעים, איך רואים על בן אדם שהוא רשע? רואים, מי שמבין רואה על בן אדם שהוא רשע. מי שמבין. אומרת הגבוה, אבל כל הפנים, תסתכל על היד של הרשע, לא תראה שהוא רשע. על הרגל לא, על הגב לא. בפנים רואים הכל, זה משהו לא יומן. אומרת הגבוה, אבא ברמרתה דהו אבא ברמימיון. אומרת הגבוה, אבא ברמרתה ודהו אבא בר מיניומה. אבא בר מרתה זה היה אמא שלו, והאבא שלו היה מיניומה. למה חשוב לדעת מי האמא שלו? מעניין, ברוב המקומות בשעת אין מי שהאמא. אומרת הגמרא, אבא מסקיבי ריש גלוסה זוזה, היה לו הוצאה לפועל, ריש גלוסה גבו ממנו חיוך, הוא היה חייב להם כסף. אייסי קירו וישעבה דבק בבלייסה, הוא שם על זה מקלי מסכה, דבק באפוסי, הוא הדביק אותם על המצח שלו, עולף כמה היו ולא התבשקירו, הוא עבר לידם והם לא הכירו אותו. הרי לנו שהעיקר מה שקובע את הבן אדם זה המצח. אם המצח מכוסה, הוא הולך עם קסקט עד העיניים, קשה לזהות אותו. אבל למה הוא היה חייב כסף? לא יברושם ולא ישלם.
לא כתוב פה שהוא היה חייב. כתוב שנשגלו זה, הם תבו ממנו. זה לא אומר שהוא היה חייב. אולי הוא לא היה חייב. זה גם יכול להיות, גם לא יכול להיות. אבל בדרך כלל הגמרא אומרת שרושה לא יבא מקיים בנפשי, אתה כתוב שם את הפסוק, לובר עכשיו ולא ישלם. והמלווה מקיים בעצמו בתומת תומת תומת ישרים תלחם. בסדר בוגדים ישלם. בדרך כלל אדם שהוא בסדר הוא לא חייב כסף, לא תמיד, אבל זה הכלל באופן כללי, אלא אם כן הם חותמים לילדים וכולי. אבל לא בא לי, אדם צריך לדעת לא לגבות, לא לגבות, לא להיות חייב כסף. הכל מתחיל בזה שהוא חייב פונטיה כמו השכן שלו, שם זה מתחיל. כל הצרות של הרבה פעמים, כן? גם אתה לא חייב כסף, אבל זה חוב שעומד. חסר לבית, איך? אז היום בבוקר, שם יצא ידי ב-6 בבוקר, הוא כבר בעבור דבר היה לו. הוא אמר פרסומות, אז הוא אמר לי, אני חתרתי, חתרתי שאני לא לוקח שום משכנתא. היעד שלי הראשון היה להחזיר לשלם שלי את כל הכסף שהוא הביא לי. החזרתי לו את הכל. ועכשיו יש לי 600 אלף שקל במזומן, ברוך השם, איפה אתה מציע לי לקנות דירה? ציינתי לי שעברך בין 5 שנים, 6 שנים בחתונה. אל תבע, אה? גם כן, אבל הוא הציע לך... לא, כי הוא לפעמים 600 שקל, מה הוא עושה? מה הוא עושה כאן? 600? ייקח משכנתא. ייקח משכנתא. לא, לא, לא ייקח, הוא לא רוצה. לא, לא. אז אין לו מה לעשות את זה. איך, אה? אז אין לו מה לעשות. למה הוא יקרה? בקריית אתא? אין כבר בקריית אתא. יש, 600 אלף. אומר את הגמור. לא יאמר, לא יאמר. נפלא את השם. אה? כן. הוא נפלא את הכל בשביל אותו, לא? הוא אומר את הגמור. הוא אמר שם. הוא אמר, זה נכון. עכשיו, כל מיליון שהוא... הוא אמר לי, מה אני מביא מיליון שקל להחזיק? הרב, הוא אמר לי, מה אני מביא מיליון להחזיק מיליון שמונה פה? הוא אמר, הוא אמר, זה חריג, אין לך כן. מה, אני אבא מיליון ויחזיר 1,800,000? מה פתאום? זה אנשים צריעים. הוא לא מסכים שהבנק מרוויח. אתה מרוויח פי 2? לא מעניין, אבל... טוב. הבנק לא יוצא להחזיר אותה. כמו אלה שיש להם קטר, הם רוצים להחזיר למשכנתא. אבל כשיש סימונים, אומרים, סימונים מהדורייס. אתה רוצה את הריביות קודם, רק אחר כך... מה, אתה כבר... אה? אין לי כבר... אף על פי שיש סימנים, אומרת הגמרא, אם איזה סימנים זה אוכלם יורייסה, האם לומר שסימנים זה לאו דורייקה? ולמדנו במילה, נשאר עוד שאלה, צעוק קשור בכיס, הוא מצא את השליח אדם, אנחנו עוברים להילו מקסיס, אדם מצא הנהג, קשור בכיס, מצאו, הוא מצא את השליח בדרך, קשור בכיס, אמרו, בעל הכיוב את הבעל, או שהיה קשור בטבעת או בענק שלו, או שנמצא בין כליו, אפילו מה לזמן מרובה, אפילו שעבר הזמן רב בעבידה, כושר. באופן כללי, אם אדם, אדם הולך ברחוב, היה לו גט לאשתו, היה לו גט לאשתו, הוא טוען, אתה שומע רב גימפל, הוא טוען שהוא לא יכול לחיות איתה, היא מפוזרת, צפלוי, הוא לא רוצה לחיות איתה. הוא הלך להביא לגט, פתאום הוא רואה שנאבד לו הגט. אז הוא הצפלוי, הוא המעובב. בקיצור, הוא חוזר חזרה מהר ומוצא את הגט. האם יש חשש שאולי הגט שלו נאבד? ובדיוק אמר שם מישהו בדיוק ששמו פשמע, והנה נפל מהו גט, וזה לא גט קשר. התשובה היא לא, לא חוששים. כי בזמן קצר לא חוששים. זה הכל בזמן קצר. אבל אם זה הרבה זמן, הוא עובר אחרי יומיים ומוצא גט, כן חוששים. זה הכל אם הוא מוצא את הגט לבד. אבל אם הוא מצא את זה קשור בכיס, והארנקים את הבעז בדברים אישיים שלו, אז אפילו הוא מצא את זה אחרי יומיים, אתה רואה שזה הגט שלו, הוא מצא את זה, הוא מצא את זה מהעולם. אז רואים שמה שסימנים דאורייתא, ולמה פה אתה לא מתיר את העגונה להתחתן, אשמח, סימנים שמצאו בו. מצאו אותו קשור אליו, הדיסקית, הוא היה בצבא, הוא חייל, הוא לא סתם, הוא חייל. היה לו דיסקית פה. אומרת הגמרא, אומר, אבל אלוהי קשה, אור רב לזר בן מהווי, הוא סובר שסימנים זה דאורייתא. או כרבון ניתן יהיה מידים על פי השומר. זאת אומרת, אדם יש לו נקודת חן, יבלת כזאת. אז לא מידים על פי השומר. באיזה מהווה אומר מידים? למה? אומר את הגמרא, מה אליו באוקו מפלגי? מה עשו הסימון עם דאורייסה? מה עשו הסימון עם דאורייסה?
ומר סובה סימונים דרבולו, אתה כמו אומרו ולא. זה כולה אלף סימונים דאורייסה. באמת, בוודאי, אם יש סימן, זה מדאורייסה. אוכל משום אין מצויו, בבן גילוי כמפלגי. האם סביר להניח שבדיוק עוד בן אדם יש לו אותו יבנת בגב, ובדיוק אותו דבר. מר סובה שום אין מצוי בבן גילוי, ומר סובה אין מצוי בגילוי. בדיוק שיהיה לו אותו דבר, זה לא מצוי. היא כדאמרי, לא. אוכל משום אסור להשתלס, להחמיס את כמפלגי. מר סובה אסור להשתלס להחמיס, ומר סובה אינו אסור להשתלס להחמיס. זאת אומרת, אם הוא יראה שהוא אמר, אוי, זה בדיוק מה שהיה לאותו אחד שאנחנו מחפשים. לא, אולי זה לא בדיוק אותו דבר. אי, זה דומה לך. אדם שמת, משתנה הכל. הכל משתנה. אומרת הגמרא, וכדאם רומא רומא, אבל זה כולה על מסימוני דרבונו. אז מה, אי אפשר על פי סימנים. ואוכל, ושום סימן מובק כמו מפגיע. האם שומה, זה סימן מובק או לא, כמו מפגיע. מר סובה סימן מובק, מר סובה לאו סימן מובק הוא. מר סובה לאו סימן מובק. אומרת הגמרא, ולאח לישתו, ברוך התורה ריבוי. אלוהינו, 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 שכוי ביום דברוי. היינו פה שלושה תירוצים. תירוץ אחד, שזה סימן, שלושה תירוצים. לפי התירוץ הראשון, באמת כולם סוברים, דאורייתא. אבל מה פה השאלה עם סוג? אם שומה מצויה בבן גילו. תירוץ שני, שומה אסור להשתנו, אם חושבים שזה משתנה. תירוץ שלישי, שמה באמת סימנים זה דרבונות. כאן זה בשומה, המחלוקת עם שומה זה סימן מובק, סימן מובק גם הדבר שסור לסימון לאבדורייסה, זה דווקא סימנים רגילים, אבל סימן מובק שאי אפשר לשנות זה משהו אחר. אז זה דרבונות שמציר דאורייתא, זה שידוש. זה התירוץ השני. אומרת הגמרא, הוא לאח לישנה, הוא לאח, שואל את הגמרא, לאח לישנה, לא מרובה, הוא לאח לישנה, לא מרובה, סימון דאורייתא, אופטומי, הרי כתוב, אבל יש בזמן בגוף ובקלו, שואל את הגמרא, לאח לישנה, לא מרובה, סימנים דאורייתא, אופטומי, הרי כתוב, אף על פי שיש סימנים בגופו ובקליו. לפי הלשון שאומרת דאו מרובה, סימון דאורייתא, אופטומי, אבל יש בזמן בגוף ובקלו. אז מה אנחנו רואים, אם זה עם התורה, למה אי אפשר להתיר את האישה על סמך סימנים? אומרת הגמרא, לא, בגופו הכוונה היא באורך וגוץ, הוא היה ארוך ושמן, כאילו וחיישים ושיילה. גופו היא זה לא ראיה, אבל איך הוא היה נראה גבוה ושמן? הוא ישמן נמוך ושמן, ישמון נמוכים ושמינים. או, כאילו, הכוונה היא לחיישים ושיילה. וחיישים ושיילה, פירח חמור וסימון היו כפי כמחזיר. איך מחזירים חמור? שואלת הגמרא. וקהילו. וקהילו, מה הכוונה? נחשים לשיילה. קהילו זה לא יש לי שלו, אולי הוא לבא את זה ממישהו. חוזרים אלו מציאות, החדר. אולי הוא לבא את זה ממישהו. זה שמצאת אצלו את פארקר שכתוב עליו. אם מצאת את פארקר שכתוב עליה דוד כהן, זה לא אומר שקוראים לו דוד כהן. יכול להיות שהוא לבא את פארקר מישהו שקוראים לו דוד כהן. אומרת הגמרא, ואיך אישי לשיילה, אז חמור וסימון יוקר רחם הזה, אולי גם זה הוא לבא. אומרת הגמרא, לא, הוא כיף לא משלים, ושיילה אין שהוא כפי, אנשים לא מלווים הוא כף. למה דמסקים לי לחמרי? זה עושה כאבים לה, צריך להיות בהתאמה אישית. יש שלט גדול, הוא כף בהתאמה אישית. מטיבים לו פה, נדרסים. אומרת הגמרא, כן? כן. זה תפוך. אומרת הגמרא, מצוי קשור בכיסו בעמקו ובטבל. אומרת הגמרא, אתה חשבת על זה פעם? הרב לרר, הבן אדם הוא היחיד שהולך על שתיים, למה? כל בעלי החיים הולכים על ארבע. כי החמור והבהמה, כולם הראש בגובה הגוף של הבעל חיים. היחיד שהראש אמור להיות מעל כולם, זה הבן אדם. ולכן הוא הולך זקוף, הראש למעלה, הרגליים למטה. החמור. כן, זה נכון. מה הולך על הראש? נו, מה הולך על הראש? איך? קינים. אה, יפה. לא נראים אורי. מצוי כושר יבר, ודבר איך הם להגיד? הבא, חי של איזה יופה. אולי הוא זייף. הוא עשה חותמת אחרת בצורת החותם. וארנקה, כיס וארנקי מנח שאין שהווי ולוי מוישלי, אומרת הגמרא, אתה בא לך איש הזיופה. וארנקי מנח שאין שאנשים מאמינים בסימן, הם אומרים שמי שמשיב את הכיס זה המזל שלך, המזל.
אז במילא לא יבשתי. יש אנשים שרכב הם לא ישילו בעולם. לא ישילו. יש אנשים שאתה מבקש מהם רכב כך. וזאת תראי, שלא זה כמו גרביים. אני אדם, אוטו אצלו זה. את המשקפיים שלו ייתן פה. הנכון בבין מה? הנכון באמצע. לא לתת כל היום, ולתת כשמישהו באמת צריך. למשל, אם זה מגיצ'ור שלך, תמיד תיתן. אם זה מנדב אחר, לפי העניין. זוג דיגמון. ביבו יסיימן. אם תרצה מה, כאילו, בחיברי וסונקה, הלבנים האדומים, אז ממילא, הוא אומר, בגד וצבע, חולצה של גלורי, תודה רבה, חולצה של גלורי יש המון. חולצה של גלורי, יש המון חולצות של גלורי, זה לא סימן. אני לא סימן. לא, הוא אומר על צבע, זה לא סימן. צבע זה לא סימן. יש הרבה מזה. זה לא סימן, נכון מאוד. זוג דיגימורי. יש אחד, יש אחד זייף, אתה שומע? אחד, הרב זייבן, אחד זייף חתימה של השני. פלוני, פלוני ייצר, ייצר איזשהו מוצר, עושה על זה את החתימה שלו. היום אתה יכול לרשום את החתימה הזאת בשם הפרטים, בשם החברות, ומי שיזייף את המותג שלך, זה 200,000 שקל קנס. 200,000 שקל קנס. אם זה רשום. הלך, אם זה רשום. הלך פלוני וזייף את החתימה. ומה יצאים יכול להיות? זייף. כל הסינים מזייפים את המותג. את המותג. אז הוא קורא לו לבית משפט. עם אותו שם? הוא קדר אותו שם? אומר לו לא. אומר לו, אני אתבע, לתובע, אדוני, אני חרדי, ואתה חרדי, בוא נלך לבית הדין. מה יהיה לבית הדין? נגידו לו, נו, נו, נו. לא יקבל שקט. אם הוא זייף את המותג של גלוריס, יש חוק, לא הבנתי. הוא מכר רק שתי חולצות. דין את המלכוס, זה לא משנה. לא משנה, כלום, הוא לא עושה דין. גם כי הוא אמר שהוא לא היה לבית הדין, הוא הלך לבית הדין, זה הכוונה. תלוי איזה בלדים. אבותיי, מה שיפה ביאנקי שהוא לא מעניין מס הכנסה אפילו שקל אחד. תראה את זה בלכות הדינה. סבא שלי, סבי זכרונו לברכה, היה יקר כזה, ישר והגון, הוא אחת דינה לבלכות. לא פעם הוא שלח להם צ'ק על הפרשים, והחזירו לו מכתב שאין להם מסלול להחזיר הפרשי מאז, גם בטעות של מס הכנסה. זה יום הוא היה עושה משהו אחר לדעתי. נו. לא היה עושה משהו אחר. לא, על פי חוק אין דבר כזה. אין דבר כזה. בוא נקרא דבר מאוד פשוט. היום אתה מצנתקים לך באמצע היום. אתה ואין, צמצוק. לפי החוק אתה יכול לקבל 750 שקל. ודינטרו לא תקבל אגורה. מותר או אסור. החיים שלנו הפכו להיות טרור. אתה נמצא באמצע ישיבה, באמצע לימוד, באמצע שיעור. מזמינים אותך ל... אני יודע מה, ל... לרשבי. לרשבי. אור רשבי. היה לי כזה דבר. אור רשבי, היה לי גם כזה דבר. כמו? היה לי תביעי צובי. רגע, הגענו לאור רשבי. השאלה, האם התביעי הלכה מותר או אסור? מי היה? תביעי צובי, מי שעושה? מי שעושה? גלורי? לא הבנתי, למה? נגד גלורי, נגד... יש אנשים שזה הפרנסה שלהם. היה לי פעם שיעור לאחד... היה שם אחד חילונים... איך זה נקרא, נו? יפה נפש כזה, מה... אתה שומע? דורספונבוני. הוא הלך עם עובדים צמוד אליו, כל דבר תמיה. כל דבר. שאלתי אותו מה הדבר הכי גרוע שהוא תבע? אבא שלו נפטר, והאיש חבר קדישה עשה לו קריאה על החולצה ועל החליפה. הוא טען, לא אמרתי לו חליפה. הוא רוצה 200 דולר על החליפה. הוא קיבל. קיבל. זאת משפט. הכל. ביום עבודה, הכל. למה? כי הוא לא אמר את החליפה. יש אנשים שזה הג'וב שלהם, זה עבודה שלהם. אומרת הגמרא. זה לא פשוט, לא פשוט העניין. אומרת הגמרא. יש גבול. ואיבויס, אימא. קיילו וחיברי וסונקה. אומרת הגמרא, רבותיי. ואיבויס, אימא, קיילו וחיברי וסונקה. אז זה לא ראיה. אומרת הגמרא, ראו מגויין, אפילו ראו מגויין, דבר את זה מגויין חיים. שואלת הגמרא, למדנו שהם ראו אותו חתוך, אז זה לא מגנים עליו. שואלת הגמרא, למדנו שהם ראו מגויין חיים. הרי הוא רמינו, אני שאלת את הקושייה.
מה הקושייה? אדם אינו מטמא עד שתצא נפשו. אלון, אנחנו ממשיכים. אומרת הגמרא, אנחנו בקוף חוף עמוד בייז, בערך 14 שורות מלמעלה. למימר דמגויד חיי, ורמינו אדם אינו מטמא עד שתצא נפשו, אפילו מגויד ואפילו גוסס, תימו למטמא, או מיכי לא חי, עודיי לא מטמא, אבל לחיות הוא לא, אומר רבי לא יקשה, או רב שמעון בן אלעזר, או רבון, נתן לי מעידים על המגויד, זאת אומרת, אדם שמה מגויד שהוא מת, והם מעידים על הצלוב, למה רב שמעון בן אלעזר אומר, אף על המגויד הם מעידים, בתי שיוכל לכבויס, יכול לדרמות ולחיות. יש בתשובות, אחד מהתשובות, לפני 300 שנה, אחד ראה שמוציא מישהו מהים, הוא לא נושם בכלל, האם הוא יכול להעיד לאשתו שהוא ראה אותו מתה, שהוא ראה אותו מת. אז הוא אומר לו, כיוון שכבר ראינו הרבה פעמים שמכניסים את התובע לתוך חבית עם חורים ומגלגלים אותו, גלגול עם הרבה, עד שחוזר אותו לשמותו. הוא מוציא את המים, הוא מתחיל לשאול, חדר טראומה. לא, יש לו לקום. לא, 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 אהרון, הדבר הראשון ש... אהרון, הדבר הראשון שמוציאים תובע מהים, מה עושים? מוציאים ממנו את המים, עוזר יפתן. אה? לא! בטח, תחזיר אותו על הראש, מוציא את המים. כן, כן, כן. אהרון, כן. מוציא מה? אז זהו, בחבית עם חורים, אומרת הגמרא, שאף אחד לא יעשה דין במחילס ככה. אומרת הגמרא. אהרון, אהרון. אומר הבית, לא יקשה. או רבי שמעון בן אלעזר, או רבי, נתני, אומרת הגמרא, אומרת הגמרא. ומי מוציא סלעו כמו יקרה בלנקם שם בן אלעזר, נתני מסייפה, מייסה באסיה, שם של מקום, ואחד ששלשלו לים. הרב ברגר, השיעור ממשיך. ומי מוציא סלעו כרבי שמעון בן אלעזר, אני חושב שצריכים לפטר את המגיד שיעור, מעלה נושאים שכולם מכסים אליהם, ולא יכול להחזיר את הסלעו למקום. אומרת הגמרא. ומי מוציס לאוקמה כרבי שמעון בן אלעזר, באוקטוני, מעשה באסיה באחד ששלשלו לים, צוללן, צוללן קשרו אותו בחבל, ולא עלתה בידם אלא כשהרימו אותו אויבי, נשאר רק הרגל. לא אמרו חכמים תלוי, מי מהרכובה למעלה תנסה? אבל הרכובה למטה לא תנסה. למה לא תנסה? כי אם נשאר מהרכובה למעלה, כלומר הרגל נעקרה כולל הרכובה, זה גן הירחיים, מעל הברך, מעל הברך, לא תנסה, למה? כי הוא ודאי מת. אומרת כמו שייני מייט, ומרזו, המים מרזים ומקלקלים את ה... המים מקלקלים. שואלת הגמור, ואומר, מכונה, לדידי חוזי לאותי, ראיתי על רבי אחד, לשוקל ספסירה וגדי, התרגז על הגמל שלו. למה? אל תשאל, התרגז על הגמל שלו. לקח סכין, לקח חרב, טוב שעשה את זה על הגמל ולא על יהודי. לשוקל וגדי, וגדי לגמלי, ולא הפסיק אלה נערוסי. הגמל עוד לא הספיק ללחור וכבר בית. אומרת הגמור, אומר הבעיה, היית כשהוא עושה עליה. זה היה גמל חלש. אבל חלש זה לא חוכמה. רובי אומר, רובי אומר בסכין מנובנה, מדיבה כל רע. רובי אומר, רובי אמר, בסכין מנובנת, בדברי הכל. בסכין מנובנת, אז מה יש? כשמדובר באש, אז אפילו חכמים שאומרים שמה, שמגויד לא יכול להתרפא, אבל אם זה עשה בסכין על ידי מנובנת, אז זה משהו אחר. למה יש בזה כמה הסברים? יש אומרים, זה צורר את הדם. יש אומרים שסוגר את הלפש, אבל אחרים רצו לומר שפעם לא ידעו את זה. למה סכין מלובלת? אבל האמת היא שסכין מלובלת, אין בה חיידקים. אין בה חיידקים. היום בניתוח ככה עושים. צורר את כל הנימי הדם. זה משהו אחר. עומד הגמרא. זוג דיגימור. כאילו צורר תברידים, צורר תברידים. לא יודע, אם סכין מלובלת. עדים ריאה כל. אומרת הגמרא, יש דיון, החסון סויפר מביא סיפור מרבו הרב אדלר לגבי השאלה מה הדין, רב נוסן אדלר, יש שאלה לגבי אם הוא שחט עם סכין מלובנת, מה קודם, הליבון או האם קודם קודם הליבון או קודם אחות. ורבא עונה תשובה על השאלה הזאת. אומר חסן סויפר, מרבא רבא עונה תשובה, בגלל שרבא כתוב קום רבא שחתי לרב זעיר, קום רב זעיר, קום רבא שחתי לרב זעיר. אז ממילא הרב זעיר עונה שם תשובה. אז רב זעיר, רבא שחט אותו בפורים.
אז היה סכין מלובנת, אז הוא הרגיש מה היה קודם. אז לכן הוא עונה תשובה לשאלה הזאת. והחסרצוי ומביא אותו, אפילו שזה היה פורים תוירה. אבל איפה זה רב? אבל החסרצוי ומביא אותו. למה הוא מביא אותו? שזה הפשט בשם רבו. אז אומרים שזכר חסון סופר עד היום, שתלמידי החסון סופר מאוד מאוד חזקים, לומדים בכל יורצת שלו, הרבה יותר מכל רב אחר. יש כל מיני מזל של רבנים, אבל החסון סופר מאוד מאוד חזק, הדורות הבאים אחריו, בלילים משמתו. ושומע מישהו, יש שומרים, בגלל הנקודה הזאת, כי החסון סופר, מה ששמע מהרב, הוא הלך עד הסוף. הרב אמר פרונטר, בשבילו זה היה תורה מסיני. אין אפס, אז כך זכר על הדורות הבאים. זה רבינת הרבר? לא, רבנו סנאג, הרבה יותר גמרא. כן, זוג דיגמו, רבי עומר. כן. ומה, אחי הולכנת. עומר רבי דומר שמואל לא אישו, אבל אלא המקום שנפשו יוצאת. המקום שנפשו יוצאת מידי. אם ראו את האריה, מתנפל עליו בלב, אז זה כן ראי. אמר רבי דומר שמואל, שוחד מורוי שניים, מורוי שניים. אם ראו אדם ששחט ובעל האישה, שניים מורוי שניים הוא בורח. מידי מי, הנשחט ברח. מידי. אין לי, ואומר אבי דומר שמואל, שוחד בוי, שניים ורואים שניים ורומז, הוא אמי הנשחד, ואומר כיס וגט לאישת הרי אלו יכתבו, אז כן כותבים, מה רואים ויתנו, אז הוא אומר, חיו, חיו במה וצריף ולומוס, כרגע הוא חי, אבל אין ספק שהוא, אחרי 10 דקות הוא כבר לא חי, אלו מה אתו, שיהיה גויל על יודע, לא מתן יהיה, למה הוא לא, שוחד שניים ורואים שניים, הרי אין לגוילים, אין ראיה שהורג אותו, אומרת הגמרא, או יתמר לא, אומר אבו אישיה, וחיישים לשם הרוח בלבלתו, ינמי שם הוא אולי הוא הנהרג בעצמו כל המסוס הוא אומר ככה יכול להיות שהוא מת הוא באמת שחט אותו אבל מה גרם לו הרגע האחרון? הרוח הזיזה את ה... הוא היה יכול להיות ככה מה? הרוח הרגה אותו או שהוא בעצמו הזיז את עצמו פרקס נהיה נשחתם בייסד בשביל שהוא פרקס הוא שחט אותו בבית סגור אין רוח אז במילא, אם אתה אומר הסיבה היא שאולי הרוח הרגתה אותו, או לא היה רוח, אם אתה אומר בגלל שהוא פרקס, הוא פרקס. הנה ונשארתי בבורא, בחוץ, ולא את פרקס. אם אתה אומר רוח, רוח יכולה להיות. אם אתה אומר בגלל מה שהוא פרקס, אז מדובר שראו אותו שלא פרקס. אומרת הגמרא, רבי דבר אומר, לא כל האדם ולא... כדי ש... מה אתה לכאן אמר? הוראה לזקה, אחרי 3 ימים, אי אפשר לזהות בן אדם. מה מצאת שם? מה? אומר את הגמרא בלב אומר, לא כל האדם שווים. היית בן אדם אחרי 3 ימים, אתה נקם ואמר שמה, אי אפשר להעיד עליו שמת. מדוע? כי 3 ימים כבר השתנה הצורה. אבל לא אומר, פתאום, תלוי מה היה, היה קירור, לא היה קירור, בן אדם כזה, מזג אוויר, תלוי בהרבה דברים. בוא אלו, רבי יהודה, מה הוא מתכוון להגיד? לפולה? רבי יהודה לבוא ולפולה פולה? או ילכו, מה מתכוונו? שלפעמים כבר הרבה, כבר ביום השני כבר אפשר לזהות, או לפעמים ביום העשירי אפשר לזהות. תושמע, דהרו גברי לטובה בקרמה. אדם אחד טבע בקרמה, קרמה הכוונה היא שם שלי, ועסקו הבהדיה לבוסת כל סיום. הוציאו את זה מהחוף, משהו אותו מהים אחרי 3 ימים, ואנסבו רב דימי מנרדו לביטאיו. רב דימי מנרדו דאג לאשתו להתחתן. הוא היה מסדר קידושין. אז מה אנחנו רואים? שמה, אפילו שזה לקח יותר מ3 ימים, אז הכוונה היא שרבי יהודה אמר לכולה. אומרת הגמורה, ההוא גברי דאיתבא בדיגלס, בטבע בחידקל, ועסקו הגישר דשביסנה, ועלו אותו עוד מה על הגשר של שביסנה, ואין סברה ולדביטאיו, ואין סברה פרומה דשביסנה שלה. רוב היסיע את אשתו, כלומר, הרב פה רואים מעניין מאוד, תפקידו של הרב לא רק להגיד מה מותר ומה אסור, הוא גם שטחן. לבוסר 5 ימי, אומרת הגמרא, אי אבל בשלים לכולי פולי, שהוא רק סובר שלכולי, אומרת הגמרא, אינו דאוביד, כרבי לרובו, אלה היה מוסלחו לנו פולי, כשרק להחמיא, אינו דאוביד כמעט, אומרת הגמרא, שם זה משהו אחר, שיין, מה הייתי צמתי, מה אם זה משהו אחר, שמה, הם לא מניחים, כשנמצא בתוך המים, זה סוג של קירור, ולכן אפילו אם נמצא שם יותר מכמה ימים, זה בסדר, אני הייתי פעם בשוויץ, לא היה מקרר בחדר שהתארחנו, מה אתה עושה? אתה מוציא, אם אתה רוצה חלב או גבינה, אתה שם את זה בחלום, שם הקופה. אומרת הגמרא, שאני מים לצמצם, המים יקרים, ולכן, גם באמת רבי יהודה רק אמר לכולה, ולא לחומרה. רבי יהודה אמר לכולה, כלומר רבי יהודה אמר שלפעמים, הפוך, לחומרה ולא לכולה, לפעמים אמר שאפילו פחות מהם גם עשו. שם זה משהו אחר, שהיה מים קרים. שמה? שגם אתה לקמה מודד. נכון, ואומר, שואל את הגמור, ואומר,
מה ימין זו מכה? הרי אמרת שהמים גורמים למכה עוד יותר. ואתה כמו, אני מי לדי כמכה? אבול, איך את אלה? כמכה מצסור מי? אני מי לשמע דווקא שיש מכה? אבל פה הוא טבע. מצסור, הוא שומר עליו ככה. וזה בעצם הפרעונים, איך זה נקרא? פתאום ורמסס, מה הריתו פתאום ורמסס? שלושת אלפים שנה, שומרים גופות. יש איתו. אני מי לדי אז כאחד זה בשייטה. ואני מבין את דאז כי אחד זה בשייטה רק אם תשולה אותו הוראה שידים אותה שעה אבל השתאה מתפח טובה אם ישאיר אותו הרבה זמן אחר כך אז עלו לתפוח ואין ראייה אז אנחנו